עליו, הוא אומר, תראה מה אנשים שלחו לי בזה. עכשיו, מה שלחו? לא סתם אנשים, לא רבנים. מישהו אמר, איפה נשמע שרב ישבח עצמו בשבחים של אנשים? מילא אם הוא היה אומר, תראה מה הרב הזה אמר לי, מה הרב הזה אמר לי, מה אומר, מה אנשים אמרו לו, מה זה אכפת לי מה אנשים אמרו לך? אם תגיד מה רבנים אמרו לך, ומצד שני, ונגיד שתגיד מה רבנים אמרו לך, אבל גם זה מה זה אומר, כי אתה אומר, כי נגיד, הרי איך עובדת המניפולציה? הוא יכל להגיד, הוא יכל לשבח איזה רב אחר, אחר כך להקריא מכתב, כאילו מה הרב האחר שיבח אותו. אנחנו פה יכולים לעשות קהילה של רבנים חדשה. עכשיו אני מוציא, אני תקשיב רגע, אני מסביר איך עובדת הקומבינה. אני עכשיו מוציא מפרסם, אני הכי צדיק, אני רק משבח את הרב הזה, את הרבנית, את הרב, משבח את הרבנים, משבח. עכשיו גם הוא משבח אתכם, הוא משבח, כל אחד משבח, עד שמגיעים אליו. עכשיו הוא כבר לא מדבר בשם עצמו, כבר יש הרבה רבנים ששיבחו אותו. עכשיו, מה שהוא צריך לעשות, גם לשבח את כל אחד מאיתנו. ואז זה נהיה כאילו כבר חבורה של רבנים שהם צדיקים שמשבחים אחד את השני. עכשיו, זה כמובן לא אומר כלום, אבל מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר לגבי הקטע, שאומרים מי הגיע, אתה מכיר מישהו שהגיע, אתה מכיר מישהו שסיים, אתה מכיר מישהו שהצליח? מכירה את השאלה הזאת? מי? אתה מכיר מישהו שזה עבד לו? עכשיו, אני רוצה לתת לכם נקודת מבט שלי על העניין. כידוע לכם, אני למדתי בעיקר מה? רבי נחמן. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו. עכשיו אני אסביר לכם איך הייתה נקודה מבט שלי. כשאני חיפשתי את עצמי, עד שאני לא הבנתי את עצמי, קודם כל לא הבנתי את רבי נחמן, למרות שהייתי בטוח שהבנתי, לא הבנתי. הדבר שני, לא ידעתי, עד שאני לא הבנתי את עצמי, לא ידעתי אם הוא הבין או לא הבין. קראתי את הספר שלו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, מאה, אבל עד שאני לא הבנתי את עצמי, לא ידעתי אם הוא הבין או לא הבין. הוא יכול עד מחר להגיד הבנתי, יכול עד מחר לדבר דיבורים מעניינים, יכול להגיד דיברתי עם אלוהים, פגשתי אותו, אלוהים דיבר איתי, אני, הוא בכלל. לא משנה מה, עד שאני עצמי לא סיימתי את החיפוש שלי, לא ידעתי האם הוא היה נוכל, אם הוא היה טיפש, אם הוא היה רע, אם הוא היה טוב, אם הוא היה חכם, אם הוא היה צדיק, לא ידעתי. זאת אומרת, הדרך היחידה שלך לדעת בוודאות האם הוא הבין או לא, או האם משהו מסוים זה יכול לא, זה רק אתה צריך להיות שם ולהיות בטוח ב-100% שזה ככה. אפילו אלוהים בא ואומר לך משהו, אומר לך אני אלוהים והכל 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 והכל, אתה לא יכול לדעת שזה ככה עד שאתה לא תהיה בטוח ב-100% שזה ככה. אני מסביר משהו. גם אני נגיד, שאני כותב בספר משהו מסוים, אפשר עד מחר להריץ תיאוריות. עד שהבן אדם לא בדק בדיוק את הדבר וראה ב-100% שזה עובד, אתה לא יכול להיות בטוח שזה נכון. אתה אפילו לא יכול... עכשיו, אני לדוגמה, כשאני חיפשתי את עצמי, בשלבים היותר מתקדמים של החיפוש, אני חוויתי את רבי נחמן כדמות שנמצאת בתוך החלום שלי. זאת אומרת, מבחינתי זה בכלל לא עניין אותי כאילו, אם רבי נחמן היה או לא. זאת אומרת, זה לא מה רבי נחמן אמר, יש לי מחשבות. אחת במחשבה קוראים לו מחשבה שקוראים לרבי נחמן. יש הרבה מחשבות, אני חושב על זה, חושב על זה, חושב על זה, יש מחשבה שקוראים לרבי נחמן, האם הוא היה? האם הוא באמת היה? אולי הוא לא באמת היה בכלל, אבל זה לא משנה, זה רק, רבי נחמן זה רק רפרנס, זה רק הפניה לרעיון שקוראים לרבי נחמן. האם הרעיון הזה נכון, האם הוא נכון באופן מלא, האם הוא נכון באופן חלקי, לא יודע, מאיפה אני יודע. אבל מה שאני מנסה להסביר זה עוד פעם. מה שאני מנסה להסביר זה כזה דבר. בן אדם שהרבה פעמים מנסה להסיר אחריות מעצמו ואין לו כוח לחפש הכל, הוא אומר מספיק שאני מכיר מישהו שהבין, זה מספיק טוב. אז הוא צריך להתחיל לדעת מי הבין, תגיד לי הוא הבין, הוא לא הבין, אני שייך לקהילה של אלה שהבינו או לקהילה של אלה שלא הבינו. תגיד לי בקהילה של ההוא יהיה כמה אנשים סיימו וכמה אנשים סיימו פה. מי סיים? הוא סיים? הוא לא סיים. כל מיני התפלספויות, למה? כי הבן אדם לא לוקח אחריות על עצמו. אם אתה עצמך החלטת שאתה רוצה להיות סופרמן, מה זה משנה לך אם הוא סופרמן אמיתי או לא? אולי הוא מתחזה לסופרמן, מה זה משנה בכלל? עכשיו אני מסביר הפעם, כשאני חיפשתי את עצמי, השיקול היחיד שלי היה מי יכול לחדש לי משהו על עצמי או על העולם שאני לא יודע. לא עניינתי כלום, לא אכפת לי אם הוא נוכל, לא אכפת לי אם הוא צדיק, אם הוא טיפש, לא ראיתי כלום, אם הוא משוגע, אם כולם שונאים אותו, אם כולם אוהבים אותו, אם הוא מזויף, אם הוא מתוסבך עם עצמו. לא משנה לי, דבר אחד זה, הוא עכשיו יכול לחדש לי משהו? אם כן, אני אלמד, זה אינטרס שלי. כן, ואם הוא לא יכול לחדש לי כלום, מה אכפת לי שיש לו בתעודה דוקטור, זה וזה? מה אכפת? מה זה משנה בכלל?
אני דאגתי לאינטרס שלי, אני הבנתי שאני בבעיה, שאני תקוע עם איזה רצון שצריך להבין אותו, ואני צריך מי ייתן לי אינפורמציה על הדבר הזה. מי ייתן לי אינפורמציה על העולם, על הרצון, על המציאות, מי ייתן לי אינפורמציה? כל מי שהיה בא לתת לי אינפורמציה, לא משנה איך קוראים לו, צבע אור, מה הוא עשה בחייו, לא משנה הסיפורים, לא משנה כמה תעודות יש לו, לא משנה כמה תלמידים יש לו, לא משנה מה הם אמרו, מה הם חושב, מה חשבו, מה הוא אמר שהוא, מה הם אמרו שהוא, מה הוא טען, מה טענו, לא משנה כלום. אני חושב שהוא יכול לחדש לי משהו, מה אתה יכול לחדש לי? אתה יכול לחדש לי משהו? תחדש, אם לא, אתה לא מעניין אותי. יש הרבה אנשים שאומרים, כן, אני סיימתי. אוקיי, טוב מאוד, מחיאות כפיים. עכשיו אתה יכול לחדש לי משהו? תחדש לי. מה אתה יכול לחדש לי? אם אתה יכול לחדש לי, תחדש לי. אם אתה לא יכול לחדש לי, אם אתה יכול לחדש לי משהו על עצמי, אם אתה יכול לספר לי משהו על ההבנה, אז מה אכפת לי אם סיימת או לא? אם אתה לא יכול לחדש לי שום דבר על עצמי, למה אכפת לי אם סיימת או לא? מה זה עוזר לי שסיימת? מה זה נתן לי שאתה סיימת? אתה רוצה הכרה בכך שסיימת? מכיר בכך. אבל זה אין לי שום משמעות כאילו. אני מסביר לך, כשאני חיפשתי את עצמי, אני חוזר ומסביר אותם, כשאני חיפשתי את עצמי, מבחינתי, רבי נחמן, לקראת סוף החיפוש, כשהייתי יותר מרוכז בעצמי, רבי נחמן מבחינתי הייתה דמות שגם לא בכלל הייתי בטוח אם הוא היה במציאות בכלל. זאת אומרת, חשבתי אולי המוח שלי שתה לי מחשבה כזאת שבכלל לא קרתה. עכשיו, כאילו, זה, כאילו מבחינתי זה היה סתם רעיון כזה, כמו שאתה חולם חלום, פתאום נכנס לך משהו, רגע, זה לא עניין אותי בכלל, כאילו לא עניין אותי אם הוא היה קיים, אם הוא לא היה קיים, אולי הספר הזה בכלל אני מדמיין שאני מחזיק אותו והוא לא קיים בכלל, לא משנה בכלל. עכשיו, ולא ידעתי, ולמרות שרבי נחמן הסביר וכתב, וזה נראה הגיוני, ולמרות, למה עכשיו הלכתי דווקא אחרי רבי נחמן? למה שבתי ברבי נחמן? כי באופן יחסי, לא גיליתי שהוא שיקר אותי בשום דבר, או לא חשבתי שהוא שיקר אותי במשהו. כל מה שהוא אמר לי, ראיתי שזה היה נכון, לפחות לפי הבדיקה שלי באותו רגע. עכשיו, אבל למרות שהייתי, למרות שמאוד הערכתי אותו והרצתי אותו וכו' וכו', ולמרות שחשבתי שהוא היחיד שמבין את הבעיה שלי, אף על פי כן, לא הייתי בטוח שהוא הבין את הפתרון. אמרתי, אולי אין פתרון. אולי הוא לא הבין. עד שאני בעצמי לא אפתור את הבעיה, אני לא יכול לדעת אם הוא הבין או לא הבין. למפרע, אחרי שהבנתי את עצמי, אמרתי, גם הוא הבין. אני יודע שהוא הבין. והשאר לא הבינו. אבל ברמת העיקרון, עד שאני עצמי לא חשבתי, למה אני אומר לא חשבתי? למה אני אומר לא הבנתי את עצמי? אני אגיד עד שאני עצמי לא הבנתי את עצמי, אגידו, מי מורשה הבנתי את עצמך? אז אני אומר, עד שאני לא חשבתי שהבנתי את עצמי, עד אז לא ידעתי אם רבי נחמן הבין או לא. אני אומר לכם את הגישה שלי לעניין. כשאני חיפשתי את עצמי, לא עניין אותי סיים, לא סיים, כן סיים. זה נחמד בתור גימיק כזה, בתור גימיק. אם אתה לדוגמה נגיד רוצה נגיד ללמוד נגיד אומנות לחימה, נגיד, אתה אומר אוקיי, אתה עכשיו הולך לחפש מורה לאומנות לחימה. אז אתה אומר, תגיד לי, איזה תעודה יש לו, איזה זה, אבל בהתחלה זה נחמד, כמה אליפויות הוא ניצח, כמה פה, כמה שם. אבל בשלב מסוים, מה שחשוב לך זה מה הוא יכול ללמד אותי בתכלס, מה הוא יכול לתת לי. זה שהוא נגיד אלוף העולם במשהו, אם אני מרגיש שהוא לא מלמד אותי, אז מה זה משנה לי שהוא סופרמן? מה זה משנה לי? כן, ואתה יודע, יש גם שהוא גם, הוא הוציא שלושה אלופי עולם אחרים, אבל הוא לא מלמד אותי כלום. מה אכפת לי? מה זה אמרתי? אני רוצה שהוא ילמד אותי משהו ספציפי, יכול ללמד אותי את זה? עכשיו, ואם אתה בא ללמד לך, אתה יודע, אני ככה וככה וככה וככה. יפה, ומה אתה יכול ללמד אותי? אין לי מה ללמד אותך, אני יכול להבחן לך את הבעיה. מה אתה יכול לתת לי? אינפורמציה. לא יכול, אתה יכול לתת לך כדורים, נגיד. אתה מבין? אבל גם זה לא תמיד עוזר. לפעמים זה יותר גרוע. אבל ברמת העיקרון, השאלה היא, זה מה אתה יכול ללמד אותי, לא מה התעודה שלך, ולא מה אמא שלך עשתה, ולא מה קראו לך, ולא מה סיימת ולא סיימת, ומי סיים ומי אמר לו. עכשיו, כל מי ששואל את השאלות האלה, תגיד לי, הוא סיים? הוא לא סיים? מה אתה אומר לו? מישהו זה עבד לו? זה כמו אצל ילדים קטנים. זה כמו נגיד שהיום היה, ישבתי עם איזה אנשים ודיברו על איזה דבר, שקונים בשר באיזה מקום. קונים בשר. ואז אמרו, מישהו אמר שהוא חשד שהבשר, שבגלל שהבשר זול, כנראה שהבשר לא טוב. ואז הוא אמר, כן, אבל ראיתי שיש שם תור כל כך ארוך, אמרתי, לא יכול להיות שכולם טועים. אז גם הוא הצטרף לתור, אמר, כולם טועים? אז כאילו זה עכשיו, מה האמת? שהוא שבא אחריו, אומר, מה, כולם טועים? וככה, זה רצף כזה. עכשיו, מה זאת אומרת? שמספיק שפעם ראשונה אתה אוסף כמה אנשים, שם אותם, כל מי שבא אומר, כולם טועים? וזהו, ככה זה עומד הסיפור. עכשיו אני חוזר ומסביר רבה, מי שמחפש את עצמו צריך להתעסק בעצמו. מה אתה חסר לך, מה אתה חושב, מה הבעיה שלך, איך אתה פותר אותה.
לא מעניין אותך הוא, מה הוא אמר, מה הוא עשה, מה הוא חשב, מה הוא הרגיש, אולי הוא זייפן, אולי הוא שקרן, אולי הוא נוכל, אולי הוא צדיק, אולי הוא הבין, לא מעניין אותך, הוא סיים, לא סיים, לא מעניין. הוא יכול לתת לי את מה שאני רוצה, מה שאני חושב שאני רוצה, כן, לא, לא. מישהו אומר לך, אני סיימתי, באמת, איפה תעודה? קח תעודה, אני אמפיק לתעודה, אבל מה אתה יכול לתת לי? יכול ללמד אותי משהו, יכול לעזור לי להבין את עצמי? אם כן, תעזור לי, אם לא, מה אכפת לי שסיימת, מה זה נותן בכלל? הבנתם, השאלות האלה של סיים, לא סיים, כן סיים, הגיע, לא הגיע, זה שאלות של אנשים לא מרוכזים. כשאתה רעב, אתה אומר מי יכול לתת לי אוכל, לא אכפת לך מי שבע. אתה אומר, תגיד לי, הוא שבע? מה אכפת לי אם הוא שבע, הוא יכול לתת לי אוכל? אם הוא שבע, הוא לא יכול לתת לי אוכל. ואם הוא רעב, הוא כן יכול לתת לי אוכל. מה אמנתי אם הוא שבע או לא? אמנתי אם הוא יכול לתת לי אוכל, אם יש לו לתת לי. הוא אומר לך, אתה יודע, אני שבע. רעב, אתה יכול לתת לי אוכל? לא, אין לי לתת לך. הוא אומר לך, אתה יודע, אני רעב ויש לי לתת לך אוכל. איפה אתה הולך? יפה, לכן כל ההתפלספות הזאת, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה, מה הוא לימד אותך? מה למדת משהו חדש? יש משהו חדש, הוא יכול ללמד אותי משהו חדש? מה יכול ללמד אותי? הוא מלמד אותי משהו חדש? מה אכפת לי? מה הוא? מי הוא? מי הוא? מה זה משנה בכלל? אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי שהאדם צריך להתמקד בעצמו, מה הוא רוצה? ולאור זה, מה הוא מחפש? לא, מה שהוא מחפש, לבדוק מי הוא חושב ש... מי הוא חושב שהכי יכול לעזור לו. מה לא חשוב? מה אני טוען שפחות חשוב? ולא משנה מה האדם הזה, אם יש לו תעודה, אין לו תעודה וכדומה. ואם הוא לא סיים, ואם הוא מבלף אותך, ואם הוא חולה, הוא מוכר לך נוסחות של שקר. נוסחות שאם אתה תעשה אותן, אתה תמות בכלל, רעל. אתה לא חושש מזה? אם אתה עכשיו לומד במישהו שהוא נוכל, שרלטן מניפולטור, והוא מנסה להשתלט עליך, על המוח שלך, הצדיק שכאילו לא עשה שום פשע, פתאום מישהו מקום לזה, הוא עכשיו נותן לך עצות שמטרתם לשלוט בך ולתעתע בך ולעשות אותך אומלל ולא יודע מה, אתה לא חושש מזה? חושש, מה עשו חושש? חושש זה, אבל השאלה היא, במצב הנוכח, אם אתה בעצמך לבדך מסתדר, מספיק טוב, אז לא צריך אף אחד. אתה בודק אם זה נכון או לא, אבל... רגע, שנייה, אם אתה לבד מסתדר בעצמך בכוחות עצמך, אז לא צריך אף אחד. אבל אם אתה חושב שאתה צריך להיעזר במישהו כזה או אחר, אתה בודק, נעשה לבדוק אם יכול לעזור לך או לא. קודם כל, אין לך מה לחשוש ממישהו שרלטן שמנסה להשתלט עליך, כי השרלטן שמנסה להשתלט עליך כבר קיים, הוא כבר השתלט עליך מזמן, איך קוראים לו? הרצון. יש כבר איזה שרלטן אחד, תשתלט לך קוראים לרצון שלך, הוא משגע אותך, שולח אותך למשימות, הוא שולט בך והכל, אתה בכל מקרה כבר תחת השתלטות עוינת. בכל מקרה. דבר נוסף, זה עוד פעם חוזר לסיפור של הסרת אחריות. אם אתה מחפש מישהו להאמין בו, במי עדיף לי להאמין, איך אני יכול להסיר אחריות יותר בקלות? אבל אם אתה אומר, אני בסוף מברר את האינפורמציה, אז אני אדרבה, אני לא, אין לי מה לחשוש, כי אני בכל מקרה בודק, ואם הוא ירמה אותי, הוא לא יכול לרמות אותי, זה המוח שלי רימה את עצמי. עכשיו, יותר מזה, אתה כן, אבל למה לי להיכנס למישהו שירמה אותי? עכשיו, השאלה כזאת, אבל למה לך מלכתחילה לשמוע רעיונות שיכולים להיות שירמו אותך? תבנת את השאלה? עדיף אבל... תבנת את השאלה אתה? אתה יכול להגיד כן, אבל למה לי בחיפוש, למה לי ללכת ללמוד ממישהו שיכול להיות שומר לי רעיונות שקריים שיתו אותי? למה המצב נוכחי שלך טוב? לא, אבל עדיף לך מלכתחילה לדעת איפה יש יותר סיכוי שמישהו יגיד לך רעיונות אמיתיים ולא רעיונות שקריים. עכשיו, אני כבר אתן את התשובה. הנושא הוא כזה, מי ששואל את השאלה הזאת זה לא רק מישהו שהוא טיפש. למה? כי עד שאתה לא תעבור על כל הרעיונות האפשריים, אתה אף פעם לא תהיה בטוח שמה שאתה יודע זה האמת. עוד פעם, עד שהבן אדם לא יעבור על כל הרעיונות האפשריים, השקריים, הלא נכונים, המשוגעים, המטורפים, לא משנה, עד שאתה לא תעשה סריקה של כל הרעיונות ולא תגיד, אני חושב שזאת האמת, על משהו, אתה לא יכול בטוח זאת האמת. זאת אומרת, אפילו אם תלמד אצל מישהו ואתה חושב שמה שהוא אומר זה האמת, אם אתה לא תעבור בראש שלך על כל שאר האופציות, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, את כל האופציות האפשריות, אם אתה לא תעשה את זה, אתה אף פעם לא תהיה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון. לכן, אתה בכל מקרה צריך לעבור את כל הרעיונות האפשריים. אתה לא יכול להתחמק להגיד, אולי הוא מרמה אותי, אולי אני יכול לחסוך את זה. אתה לא יכול לחסוך את זה, כי בחיפוש אתה חייב לעבור את כל התרמיות האפשריות.
מספיק שיש תרמית אחת שלא עברת אותה, אתה לא הגעת לאמת. כשאני חיפשתי את עצמי... מה זאת אומרת תרמיות? כשאני חיפשתי את עצמי... אופציות. כשאני חיפשתי את עצמי... צורות חשיבה, צורות חשיבה. כשאני חיפשתי את עצמי, כל פעם שהייתי נגיד קורא ספר, סתם ספר שמביא איזה רעיון, הייתי אומר, אוקיי, אולי הרעיון הזה נכון, אבל תמיד הייתי אומר, מה ההפך של הרעיון? הייתי אומר, בוא נבדוק, אולי גם ההפך של הרעיון נכון. אין דבר כזה לשמוע רעיון, ולהגיד, וואלה, אולי זה נכון, בלי לשאול גם אולי ההפך של זה נכון. אוטומטית, לא משנה מה אמרו לך, אולי ההפך נכון. לא משנה מה אמרו, באיזה הקשר אמרו, באיזה נושא, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון. לא משנה מה אמרו, עכשיו אולי ההפך נכון. אז אם אתה עושה את זה, אתה מכסה את עצמך מכל הצדדים. אם אתה פעם אחת לא אומר אולי ההפך נכון, יכול להיות שנפלת במלכודת. ואתה יכול ליישם את מה שאתה לומד, אם אתה חושב על ההפך. אין מה ליישם, לא צריך ליישם, צריך להבין. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה. יש נגיד הפרעות נפשיות לדוגמה. עכשיו, מה זה הפרעות נפשיות? נגיד שלפעמים נגיד בן אדם חושב בצורה לא הגיונית. עכשיו, עד שבן אדם לא יבדוק את כל האפשרויות האפשריות, איך אתה יכול לדעת שמה שאתה חושב זה נכון? נגיד שיש משוגע בבית משוגעים שחושב שעכשיו עוד, יש פה פילים, נגיד. זאת אומרת, זה משוגע, לא צריך להתחשב. אולי הוא החכם וכול השאר משוגעים. עד שבן אדם לא יבדוק את כל השטירוף שיש בעולם, את כל השיגעות שיש בעולם, ויגיד מה האמת באמת, אתה לא יכול להיות בטוח שמה שאתה יודע זה אמת. אולי דווקא משוגע בבית משוגעים שמה, שאומר שהוא המשיח, אולי הוא צודק. מה, לבדוק את כל המשוגעים? כן, את כל המשוגעים צריך לבדוק, אחד אחד, את כולם, אחד אחד, לעבור לכל משוגע, מה אתה אומר, מה אתה אומר, את כולם לבדוק מה נכון, מה לא נכון. איך בודקים את זה? מאוד פשוט. תגיד לעצמך את האמת. אם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. גם אגיד אני לא יודע, זה בסדר. תגיד אני לא יודע את האמת, זה עדיף מאשר שאתה בלב. יותר טוב שתגיד אני לא יודע מי צודק, מאשר שתגיד הוא צודק והוא לא צודק. עכשיו, איך אתה יכול לבדוק את כל המשוגעים? לפי המהות שלהם. זאת אומרת, מה מהות הטענה שלו? מה מהות הטענה שלו? מה מהות הטענה שלו? לפי זה אתה מגיע לתפיסה שעד שאתה מגלה כאילו מה האמת. אני מסביר כזה דבר. אם את מחפשת את האמת הפנימית שבתוכך, ואת רוצה, מה האמת? צריך לחשוב בצורות הכי ביזריות שיש. יש בתוכך המון צורות חשיבה שנראות לך לא הגיוניות. עכשיו, אם את רוצה לדעת מה האמת, את חייבת לקחת בחשבון גם את כל האפשרויות הלא הגיוניות. זה הכל. אומרת, אם את תגידי לעצמך, אוקיי, מה נראה לי הכי הגיוני, ותלכי על זה ולא בדקת את כל שאר האופציות, אז את לא יכולה בטוחה שמה שאת חושבת שזה באמת ככה. אפשר ככה להגיד את עצמו בכל דבר, שום דבר, אתה לא סבור משום כיוון בעצם. זה נכון. מה המסר אומר? מה מהות המסר? המסר הוא, אל תפחד משקרנים, כי אם מישהו משקר אותך, זה רק אתה משקר את עצמך, ואתה בכל מקרה לא יכול להגיע לסוף הדרך, אם אתה לא בדקת את כל השקרנים ולא חשפת את כל השקרים שלהם. נגיד שבן אדם הגיע לסוף הדרך, אבל עדיין יש איזה שקרן שיכול, שעוד לא יתמודד איתו. אז איך אתה יודע שאתה צודק? אני חוזר לנושא הראשון, כשאתה מתעסק, הוא הגיע, הוא לא הגיע, הוא כן הגיע, זה לא מעניין אף אחד. הוא יכול ללמד אותי, הוא יכול לתת לי זווית חשיבה שעוד לא חשבתי על עצמי. לא אכפת לי מי נכונה, לא אכפת לי מי לא נכונה. כל זמן שהוא מלמד אותי משהו חדש על עצמי, גם אם זה לא נכון, אני רוצה ללמוד את זה. למה? כדי לדעת גם את האופציה הזאת, שזה החידוד של הדבר. גם אם הוא מלמד אותי משהו לא נכון, אני עדיין רוצה ללמוד את זה. למה? כי גם אם אתה לומד משהו לא נכון, אתה מחכים מזה. כי החשיבה שלך מתפתחת, כי אתה רואה דבר מאוד זווית, מאוד צורה. גם אם זה לא נכון, גם אם בסוף אם אתה תחשוב את זה, אתה תסבול. אתה, כדי להגיע לשלם לראש ההר, אתה צריך את כל האינפורמציה לאסוף, את כל המחשבות הנכונות, את כל המחשבות הלא נכונות, ואת כולם ביחד לאסוף. אין אפשרות לטפס לראש ההר אם לא אספת את כל האינפורמציה הקיימת. אלוהים זה סך כל המחשבות בו זמנית. מספיק שיש מחשבה אחת שפספסת, מספיק שיש זווית חשיבה אחת שלא חשבת עליה קודם, אתה לא יכול להגיע לסוף. לכן, גם אם אתה אומר, אולי הוא מרמה אותי, אם הוא מרמה אותך, אם הוא מרמה אותך, אז תפקידך ללמוד אצלו, להבין את מה שהוא מרמה אותך ולחשוף את השקר. אם אתה לא תהיה מסוגל לחשוף את השקר, אז אתה לא הגעת לאמת. אין דבר כזה, לא, מה שהוא אומר לי זה שקר ואני לא יכול לחשוף, למה זה שקר? תוכיח שזה שקר. אם אתה לא מסוגל להוכיח שזה שקר, אז אתה לא בטוח שמה שאתה חושב שזה האמת. אין דבר כזה להגיד משהו זה שקר, מה זה שקר? אתה יכול להוכיח שזה שקר? לכן, בסוף, בשורה התחתונה, כשבן אדם מחפש את עצמו, השיקול היחיד שלו הוא זה
מי יכול ללמד אותי משהו חדש שאני לא ידעתי על עצמי עד כה. בין אם זה אמת, בין אם זה שקר, בין אם זה עובד, בין אם זה לא עובד, בין אם זה חצי אמת, בין אם זה שלושת רבעי אמת, בין אם זה רק שקר, בין אם הוא משקר אותי, בין אם הוא רוצה לנצל אותי, לא מעניין אותי כלום, הוא יכול לנצל אותי, אם לא מעניין אותי משהו חדש, לא מעניין אותי כלום, זה הכל. למה? כי ככה אתה מבין את עצמך יותר טוב, זה המחויב. איך אני מבין את עצמי יותר טוב? לא מעניין שום פרט מסביר. למה זה שאתה לומד דברים שקריים, זה נותן לך להבין את עצמך יותר טוב? כי הדברים השקריים הם חלק, כי הם נותנים לך זוויות להסתכל על המציאות מאוד היבטים. נגיד שמישהו משקר אותך, אומר לך, אתה יודע, יש פה פילים. הוא שיקר אותי, לא נכון, הוא נתן לך זווית לחשוב על המציאות בעוד דרך. אין דבר שהוא רק שקר. ודבר נוסף, ונגיד שיש משהו שהוא רק שקר, עד שאתה לא תהיה בטוח ב-100% את כל האופציות, אתה לא יכול לדעת מה הם. אבל גם אחר כך שזה לא יכול להבין את עצמך פחות. אי אפשר, אתה לא יכול להבין את עצמך פחות. אני אסביר לך, כי להבין את עצמך...